SMEs, עולה על השיח ברמה היומיומית על זירת הסטארט-אפים בטיוואן. זה לא משהו שתמצאו עליו מחקרים עכשיו, כי זה נושא שהוא יחסית חדש וצובר תאוצה, אבל וויג'י זה בעצם מושג ששוב מאוד נפוץ היום בשיח. והמקבילה שלו בעיניי בעולם אמר מצב דומה לישראל, נכון? מדינה בלי אוצרות מתפתחת עם השקעות במחקר ופיתוח. אם לא ככה הכוח אדם לא זול אז להשקיע בו. מצוין, ההון האנושי, בדיוק. אז זה בהחלט מה שמתאר את המצב בטיוואן, איך מאפס, מכלום, מחיסרון, מאין, ממכשול, הגיעו למצב של לנצל את ההזדמנות ובעצם להשקיע בעיקר בהון האנושי, שעם הזמן הפך למובילות טכנולוגית של טיוואן. לא, חלק מהם לא מחזיקים מעמד, חלק מהם גדלים למצב של חברה גדולה, ואפילו חברה בינלאומית עם הכרה בינלאומית. אני אתן דוגמה אחת כזו. אני אגיד לך, אם פחות יותר לעשור, למה? יש תחלופה. חלק גודלים וחלק יוצאים, ומצד שני, אמרתי בשנה, אני חושב חבר'ה, גם ככה חם. יש לך חשמל, מים, על חשבוננו אולי גם קפה. אצלנו אנחנו נגדל אותך, אנחנו חממה, נגדל אותך, נעזור לך. האמון בפיתוח הישראלי, אבל יש גם ביקורת, והביקורת היא אקזיט זה טוב ויפה לאותו יזם או לאותם יזמים. זה מישהי שהיא אחת האנשים הפקות באסיה שהיא מנהלת את הקרן ולעשות השם שלה ויש לו איזה חלפי שהוא אחראי על כל הפחישה פה בארץ. אוקיי, אז מה שמצוין, זוהר. מרדי רצח. מה עכשיו על משהו ורשם את רגע, אחד. רעיון שרשום על שמי ואף אחד לא יכול לגנוב אותו. למשך תקופה מסוימת. אוקיי, רצית להוסיף עוד משהו חוץ מהמשך? מצוין. ואפשר להאריך גם את התוקף פטנט. אוקיי, יופי. זה תלוי, לא כל מדינה מקבלים את זה. אז פטנט זה איזשהו מוצר, שוב, או תהליך. גנב לך את הרעיון, אבל הוא היה קודם. אוקיי? ופטנט זה מאוד חשוב, אפילו בהפרש של דקה אחד מהשני. פריז אומרת דבר כזה, רועי, רשם פטנט בישראל. שזה אחלה... שזה? אחלה מקבצה בשבילהם. טיוואן. טיוואן היא לא חלק מאמנת PCT, מאמנת Paris Convention Treaty. וזה אומר... לא קשור. שזה שוב מעיד על הבידוד הפוליטי שיש לטיוואן בזירה העולמית. אז מה עשה טיוואן? טיוואן הלכה ועשתה באופן ישיר עם כל מדינה הסכם להגנת פטנטים. בידוד דיפלומטי, שוב, עניין של פרופורציה, כן? לטיוואן אומנם יחסים רשמיים רק עם 24 מדינות, אבל עם שאר המדינות כן מקיימת קשרים בעיקר של כלכלה ותרבות, אמרנו, נכון? המשרדים נקראים... שאף פעם לא באמת היה איום ממשי. אוקיי, למעט איזה אפיזודה שהייתה ב... מה אתם זוכרים לגבי עסקאות הנשק שדיברנו? למרות שטכנית הם לא אמורים להביא נשק, רק עם השנים הספקת הנשק התקברה ומנשק הגנתי זה עבר להיות לנשק התקפי. מעולה. שתי נקודות. אוקיי, אז
מאפיין תרבותי, כן, על כאלה שהצליחו בחול, מה עוד, איזה עוד מאפיינים? מגישים ככה שמי שעומד מולך יוכל גם לקרוא את מה שכתוב באופן מיידי, ויש ציפייה להתייחסות מסוימת לכרטיס ביקור, אוי איזה לוגו מהמם יש